שלום חברים, אז היום אנחנו בעבר נחל הקדוש, ספר של משיח רבי ישראל דוב הדסר, רבי נענח נחמן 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 מכתב י' ד' בעזרת השם י' ת' אלול תש' י' ח' תל אביב. זה לפני 60 שנה בערך. לאיש משכיל הדורש ומבקש הפלטין של אמת מר זלמן שזר שלום רב. ברודר הלט זיך, לס זיך נישט אפ, אחי יקר, אחוז עצמך ואל תחפה, חזק ונתחזק ואל נהיה כפיל גדול וכגמל, אפילו כששחקו וחתמו הרבה, לא יבעד בו אזור נע כגיבור חלציך וכחגו בעוז מותניך. לעוף כנשר אל הצדיק המרפא כל חולי, ואיש מחובות מוציא נפשות משאול תחתיות, מהפך ירידות לעליות וזדונות לזכויות. נע שיש שני מיני פלטין, באחד דר מלך ובשני דר עבד, ושניהם דומים זה לזה לגמרי, קשה מאוד להבחין ביניהם. יש כמה נפשות שמתקשחים עד שנעשה מהם בית ופלטין. כי הם מתקשחים אחד באחד ואחד באחד עד שנעשה מהם יסוד, ואחר כך נעשה אוהל. עד שנבנה מהם בית ומדור ששם דר אמת. ומי שרוצה למצוא אמת, ימצא בבית ופלטין זה, של אלו הנפשות שמהם נעשה מדור לאמת. ויש כנגד זה שמתקשחים כמה נפשות ונעשה מהם בית ששם דירת השקר שהוא בחינת עבד. והנה בין שני הבתים הנ"ל אפשר לטעות היינו בין האמת והשקר, כי השקר מדמה עצמו לאמת, כי גם שם יש קשר מנפשות חבות, עד שקשה מאוד להבחין בין האמת והשקר, ואפשר לאדם לטעות ואינו יודע היכן האמת ולהיכן יקרב עצמו. אך אם יסתכל על תחתיתו הנסחי באין האמת לאמיתו, בוודאי יזכה להבין באיזה דרך ילך ולמי להתקרב. עיקר הגלות על ידי אבונות ישראל ועיקר התיקון הוא על ידי תשובה. ועיקר העיקוף של התשובה הוא המחלוקת של החולקים של על הצדיק האמת. כי רוב המון בני ישראל היו שומעים אליו, אך עיקר העיקור על ידי החולקים על נקודת האמת בכמה וכמה בחינות, ומאלו החולקים יונק בחינת מצח נחש וחיות רעות שהם חכמי הטבע וכו' וכו', ועל ידי כל אלו הדעות רעות הוא עיקר העיקור שמן התשובה. הבעל דבר מתגבר ומשתדל בתרבולות למנוע ולהתקרב להצדיק האמת, שבו תלוי בשלמות תיקון נפשות וכל תקוות ישראל. בכל מה שהאדם גדול ביותר ויש בו מדרגה ובחינה גבוהה ביותר, מתגבר עליו למנוע ביותר. כי אם היה הוא מתקרב, מי יודע מה היה נצמח מזה, וטובה ותיקון לכל ישראל ולכל העולמות. על ידי התקשרות לצדיק האמת יוכלו לעבור בשלום בכל המדבריות ובכל מיני חושך וצל מוות. ואפילו כשעוברים חס ושלום במקום נחש וסחב ועקב וצימד וכו', שבכל מקומות אלו בהכרח שיעבור בהם הרוצה לגשת אל הקודש, בפרט מי שנכשל כבר במה שנכשל ורוצה לשוב שבהכרח שיעבור באלו המקומות, ומכולם יצילנו השם על ידי תוקף הרצון לקדושה, שיזכה על ידי התקשרות לצדיק האמת, שעל ידו עולים מכל מיני חושך שבעולם. המעתיק והמסדר, המעתיר בעדו ומזכירו לטוב תמיד, מברכו בשנה טובה ומבורכת, ממקור הברכות והישועות. ישראל דוב אודסה. יהי רצון מלפניך, הקדוש ברוך הוא, שבזכותך בינה אנחנו נחמן מאומן, הכותב כל הדברים האלה הנפלאים, שנזכה לקיימם ולהפיצם
ושיהיה לנו לנצח אמן. בזכות רבי נא נא נחמן נחמן מאומן, שנזכה לשים את זה בלב ולקיים, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות.